מובייל 2015, יריד הסלולר של ישראל, פעם ראשונה בעצם שיש יריד בכזה קנה מידה, בכזה סדר גודל. אנחנו נמצאים בגני התערוכה ביתן 10, בואו ניכנס פנימה, נראה איזה הפתעות נוכל למצוא שם. מובייל קארגו מביאה לנו בעצם לשוק משקפי וירטואל ריאליטי, כמו שאפשר לראות כאן, שהם מותאמים לכל גודל של משקף, אפשר לשחק עם הגודל, כל גודל של מכשיר כוונה. והמיוחד במשקפיים האלה זה שהם מאוד זולים. אנחנו מדברים על סדר גודל של 400 שקלים לצרכן למשקפי VR, ללא ספק שווה. פיצ'ר נוסף חשוב מאוד במשקפיים של הווירטואל ריאליטי שראינו כאן בדוכן של מובייל קארגו, זה תוכנה צד שלישי שפיתחה חברת קיסר טכנולוגיות. קיסר טכנולוגיות, והתוכנה הזו מאפשרת בעצם לעשות שילוב של המשחק במכשיר דרך המחשב. כלומר, אנחנו מפעילים את המשחק על המחשב, רואים אותו על המכשיר עצמו. הנה, זה מה שעכשיו קורה. רואים את המשחק עכשיו גם על המכשיר וגם על המחשב, ואז ברגע שמחברים את המשקפיים, שמים אותם על הראש, מחברים אוזניות לחוויית שליטה מושלמת, ובאמצעות השלט, מה שהשחקן עכשיו רואה זה מה שאנחנו רואים על המסך, רק הרבה יותר טוב, כי הוא נמצא בסביבת וירטואל ריאליטי. הוא לא איתנו בכלל. אני יכול להגיד לו עכשיו שגנבו לו מהבית את כל הטלוויזיות ואת כל המחשבים והתכשיטים, הוא לא איתי, הוא עכשיו מחפש פה אנשים רעים ויורה. הכל בסדר. נהדר, נהדר. חברת סיטיסל מציגה בעצם פה הרבה מאוד אביזרים לסלולר, כמו כל החברות. אפשר להסתכל כאן, מאוד עשיר, יש הרבה מאוד, הרבה מאוד אביזרים לכל המכשירים. אפשר לראות על הקיר מוטות סלפי, אוזניות, יש פה סדרה מאוד גדולה של פאורבנקס של חברת אנרג'י, רמקולים, כמו שאפשר לראות, כל מיני מטעני USB למיניהם. חברת סיטיסל, הרבה מאוד מוצרים. במסגרת הסיורים הרבים שלנו בתערוכות באירופה, אנחנו נתקלים הרבה מאוד במותג טילט, חברה שמציגה קבלים ומתנים בצורה מאוד מיוחדת, הם נראים אחרת, הם מאוד איכותיים. חברת בייסליין בעצם הביאה אותם עכשיו לישראל, אפשר לראות חלק מהמוצרים שלהם. כאן אנחנו רואים על הקיר את למשל קבלים לרכב, לטעינה ברכב, אפשר לראות, זה מעוצב בצורה מאוד מאוד מיוחדת וצבעים נחמדים. אם אנחנו נלך רגע למדף אחר של טילט, אפשר לראות כאן גם סוגים שונים של קבלים שנראים מאוד מאוד מיוחד. קבלים שהם מולטי, יכולים להתאים גם מיקרו USB וגם אייפון, מפצלים לרכב, מטען שמתפצל לשתיים, מגיע עם קבל, 2.1 אמפר. בואו נהפוך רגע את המדף הזה. גם בצד השני אפשר לראות כיסויים למכשירים, כיסוי שניים, האמת יש פה שניים בערכה, אני מניח שזה גם עם סוללה ניתנת, אפשר לראות כאן, מטען כיסוי, יש פה לגלקסי S4, לאייפונים, עוד מפצלים, עוד קבלים. אם אנחנו כבר פה אצל חברת בייסליין, אפשר לראות עוד דברים נחמדים, אנחנו כן. רואים כאן ארדיסק חיצוני, עמיד למים, נפילות, מכות, חום. נחמד מאוד, נחמד מאוד. באיזה נפחים הוא מגיע? מגיע ב-500 טרה ו-2 טרה. 500 ג'יגה ו-2 טרה. 2 טרה וטרה. וטרה.
יש לנו עוד מוצר מגניב שנכנס. בוא נראה, בוא נראה איזה עוד מוצר יש פה. דיסק-און-קי. דיסק-און-קי. לאייפון. בוא נראה, דיסק-און-קי שמתחבר לאייפון. אפשר לראות את זה כאן, אייסטיק, אוקיי. בעצם האייפון אין לו הרחבת זיכרון, אז זה מאפשר לנו בעצם לחבר את זה בצד אחד לאייפון. בצד שני. בצד שני הוא בעצמו זיכרון, ויש לו חיבור USB שמתחבר למחשב. זה מגיע בין נפחים של 64, 32 ו-16 ג'יגה. אחלה, יופי, נחמד מאוד, חברת בייסליין. אלאדין. אלאדין. אלאדין, בבקשה, הנה, חברת אלאדין. חברת אלאדין. עוד חברה שמביאה מותגים מוכרים ואיכותיים מחול, חברת מומדיה. הם מביאים לכאן את אוטרבוקס, שכולם כולם מכירים, ואת לייפרוף. לייפרוף בעצם מציגים לנו כל מיני כיסויים שמגינים על המכשירים אומי, הנה אפשר לראות את זה כאן, ווטרפרוף, דרטפרוף, סנופרוף ושוקפרוף. בעצם הגנה מושלמת על המכשירים. אפשר לראות כאן הרבה מאוד גלקסי S4, אייפון 6 פלוס, אייפון 5, אייפון 6 פלוס, ראינו, יש הרבה מאוד מכשירים, בהחלט נחמד. יש להם גם כמובן את המותג של אוטרבוקס. אוטרבוקס אנחנו כבר מכירים, החברה שעושה אולי את הכיסויים הכי חזקים והכי עמידים בשוק. יש פה אוטרבוקס גם מוציאים עכשיו, אפשר לראות הגנה שהיא גם עם עוד טעינה, אפשר לראות את זה כאן. שוב, אוטרבוקס מגוון רחב מאוד של מוצרים, הם גם צבאי, גם יש מגני מסך כמובן, מגנים מזכוכית, אפשר לראות כאן, clearly protected, זה מותג שהיה עצמאי ואוטרבוקס קנו. גם ספיגן אחת מהחברות המובילות של כיסויים, אפשר לראות פה את כל הליין מוצרים. סקאץ', חברה מאוד מאוד איכותית למגני מסך מזכוכית וכיסויים, חברת בלק, אקסטרים מק. בקיצור, יש פה הרבה מאוד מוצרים שחברת מומדיה מביאה לישראל. כן, נמצאות איתנו רוני ודני, סליחה ששכחתי, הנציגות של S&T בישראל. אנחנו עוד מעט נלווה אותם לדוכן ונראה איזה מוצרים מדהימים יש ל-S&T. כרגע אנחנו במקום אחר, אבל אנחנו רוצים להכיר לכם רק, הם מיד יהיו שוב איתכם. גם חברת וואוי רוצה להיכנס חזק מאוד לשוק בישראל. הם גם מציגים פה ביריד הסלולר. מה שהם מראים פה, אפשר לראות את זה קודם כל כאן. יש לנו את השעון, השעון החכם החדש של וואוי, וואוי סמארט וואץ', בהחלט מוצר יפהפה, שעון אנדרואיד וויר, כפי שניתן לראות. מזכיר במעט את המוטורולה, אם כי הוא נראה קצת יותר כמו שעון, קצת יותר עדין. בהחלט מוצר שידבר בשנה הקרובה גם בארץ, אמור להגיע גם לישראל. יש לנו פה את הפי 8. פי 8 אנחנו כבר מכירים, ראינו את המכשיר הזה. מכשיר מתכתי, מאוד נחמד, מאוד איכותי, מצלמה טובה עם הרבה מאוד פיצ'רים של צילום בלילה וכו'. הפי 8 וואו מציגה פה. ואפשר לראות גם את ה-P8 Max, שזה הגרסה הגדולה. אפשר לראות פה את ההבדלים ביניהם בגודל. ה-P8 Max הוא עם מסך בגודל 6.8 אינץ'. מי צריך כזה גודל? אני לא יודע, אבל זה בהחלט מרשים, גדול, ונראה איכותי. וואוי. וואוי ביריד הסלולר, גם כאן בשביל להישאר. חברת B-Connect מביאה לארץ הרבה מאוד מוצרים של פיליפס, של ג'אברה, של בלקין. מה שהם הביאו הפעם, מאוד נחמד, זה ערכת DJ,
שבשיתוף עם ארמין ון ביורן, אחד מהדי-ג'אים המובילים בעולם, אחד מהטובים, סט מאוד נחמד שהוא גם פריק ונייד, אפשר לקחת את זה איתך לכל מקום שאתה הולך, בהחלט מוצר נחמד. ארמין ון ביורן משתף פעולה עם פיליפס וביקונק, מביאים את זה לארץ. אחרי שקט תעשייתי רב, חברת יורוקום משיקה עוד מכשיר חדש של חברת ZTE, זהו ה-S6, אפשר לראות אותו כאן. מזכיר לכם משהו? נכון, אתם לא טועים, הוא מאוד מאוד דומה לאייפון. מכשיר קל, מרגיש מאוד איכותי ביד. אנחנו מדברים על מכשיר עם מעבד 8 ליבות של קואלקום במהירות 1.5 ג'יגה הרץ. המכשיר מגיע עם אנדרואיד, כרגע אני מניח לוליפופ, הוא יגיע עם לוליפופ, כן, לוליפופ 5. אפשר לראות את הממשק, מאוד נוח, מאוד פשוט. מצלמה אחורית של סוני, 13 מגה פיקסל, מצלמה קדמית 5 מגה פיקסל, זיכרון 16 ג'יגה בייט מובנה עם הרחבה של כרטיס זיכרון, אפשר לראות אותה כאן, פה זה המקום של הסים, ומעבר לזה כמובן LTE תומך דור 4, מחיר לצרכן 1,600 שקלים בלבד, כלומר לא הכל זה אייפון, יש גם דברים אחרים, שנתיים אחריות מבית יורוקום, בית טוב. חברת בלו זה חברה שאנחנו מלווים כבר הרבה מאוד זמן, וגם היא נמצאת פה ביריד הסלולה 2015. אחד המכשירים שהם הביאו לכאן שמעורר די תשומת לב זה הסלפי. המכשיר הזה בעצם מחזיק מצלמת סלפי של 13 מגה פיקסל, שהיא מקבילה למצלמה האחורית אגב באיכות, ואפילו יש לה פלש קטן שהוא עדין יותר על מנת לא לסנבר את הפרצוף שלנו, והמצלמה הזו הופכת בעצם אותה לאחת ממצלמות הסלפי האיכותיות ביותר שקיימות בשוק. הנה אנחנו עושים עכשיו סלפי של עצמנו, נוכל מיד לראות את התמונה. הנה התמונה, בהחלט סלפי נחמד. מכשיר הסלפי, מעבר לזה שהוא גם מכשיר נחמד וטוב. יש לבלו עוד שני מכשירים נחמדים שנקראים Life One. אלו מכשירים, אפשר לראות אותם כאן, עם גב שמזכיר את ה-One Plus One. גב קצת מחוספס כזה, מכשירים שהם בעצם מציעים מפרט לא רע. יש לנו מסך 5.5 אינץ' ומסך 5 אינץ'. המפרט הוא זהה בשניהם, מצלמה 13 מגה פיקסל, מצלמה קדמית של 5 מגה פיקסל, אחסון פנימי של 8 ג'יגה בייט, זיכרון עבודה ג'יגה בייט. הם מגיעים כרגע עם קיטקאט, הם יגיעו כמובן גם עם לוליפופ בהמשך. מבחינת צבעים, לבן זהב, כחול, שחור זהב ושחור כסוף. זה השחור כסוף, המכשיר עצמו מאוד יפה, מאוד נחמד. ואנחנו נשאל רגע את, נשאל רגע את דניאל, לא יודע, המחירים של ה-Life One, ה5.5 אינץ' עולה. הלייף 1 5.5 אינץ' יעלה לצרכן 1,299 שקלים. והחמישה אינץ'? החמישה אינץ' 1,149 שקלים. והם כבר זמינים לרכישה? לא, הם זמינים החל מאמצע סוף יוני. אוקיי, אז שמעתם את זה פה, אמצע סוף יוני, לייף 1 מגיע בשני גדלים, 5 אינץ' ו5.5 אינץ', חברת בלו. חברת S&T, חברה שמתמחה באביזרים בעיקר, מביאים לנו גם פה ביריד מובייל 2015 הרבה מאוד מוצרים, החל מאוזניות שאנחנו יכולים לראות אותם כאן, אוזניות שנראות מאוד איכותיות, M-Audio, רולנד, חברות
מאוד איכותיות. יש לנו פה רונלדו כפרזנטור, לא, זה, יש פה את באר דיינמיק, חברות מאוד איכותיות. אפשר לראות פה את הליין של אוזניות סול, אלה אוזניות חדשות. אוסיין בולט אגב, הוא אחד מהפרזנטורים של אוסיין בולט, ואלוף העולם בקרב 10. זה הבחור הנחמד הזה שאתם רואים כאן בווידאו. שניהם מקדמים את הליין החדש של אוזניות סול, אוזניות אין-איר, אוזניות עם קשת, און-איר, אובר דה-איר, ליין גדול מאוד של אוזניות. S&D מציעים גם את הנושא של רמקולים. אפשר לראות פה את הרמקולים של חברת פוגו. אלו הם רמקולים שהם נגד מים. יש פה את האקווריום, אפשר לראות את הרמקול, פשוט אפשר להכניס אותו פנימה לתוך המים, והוא עדיין עובד. יש להם גם רמקול, שאני לא רואה אותו כאן, אבל שהוא, הנה, זה הרמקול, שמעבר לזה שהוא נגד מים, הוא גם עמיד לזעזועים, מכות, חול, אבק. רמקול דרך מצוין. שלום לך, את רוצה להגיד שלום רגע פה לחבר'ה? אנחנו פה ב-GSM ישראל, את מבסוטה מהמוצרים של S&T? לא, את לא שומעת? את מבסוטה מהמוצרים של S&T? כנראה שהיא כל כך נהנית מהמוזיקה שהיא לא... בוא לעזוב את הפתיחה. נמשיך פה ונראה ליין של כיסויים. קייסמייט, אחד מהמותגים האיכותיים שחברת S&T מביאה לישראל, ושלל כיסויים, מגני מסך וכולי, חברת S&T ביריד המובייל 2015. גם חברת סמסונג נמצאת ביריד הסלולר מובייל 2015. סמסונג כמובן מציגה פה את שני מכשירי הדגל שלה, זהו הגלקסי 6 Edge עם הקצוות הכמורים, וזהו הגלקסי S6 הרגיל, שני מכשירי הדגל החדשים. עוד דבר אחד שסמסונג מציגה כאן זה את משקפי ה-VR. אלו הם משקפי הגיר VR שמותאמים ל-S6 ול-S6 Edge, מוצר שנראה מאוד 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 איכותי. יש לו את המשטח מגע פה בצדדים כאן שאפשר לשלוט. אנחנו ניסינו את החוויה הזו, חוויה מדהימה, זה פשוט מטורף לאן העולם הזה הולך. זה לא יעזור לנו הרבה, כי אתם לא יכולים לראות את זה ככה, אבל זה ה-GVR החדש של סמסונג שמוצג כאן ביריד. אז זאת הייתה החוויה שלנו מיריד המובייל, מובייל 2015. כפי שראיתם, יש פה המון דברים, המון דברים איכותיים. המארגנים הבטיחו לנו שבשנה הבאה היריד הזה יהיה גדול יותר, עשיר יותר, מפואר יותר. לנו לא נותר אלא לחכות. עד כאן.